אם היו בני אדם מרגישים במתיקות וערבות טוב התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה, ולא ייחשב ביניהם מלוא עולם כסף וזהב למאומה, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם. אהבת עולם תביא להם, תביא להם. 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 איי איי איי, אהבת עולם. אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. איי-איי-איי, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו.